איזה כיף. אז בואו באמת נשמע, נכיר אתכם קצת. ככה ננסה קצת להגיע טיפה יותר רחוק. מה השם? אתה שם? נגיד אתה, אני לא רואה, רק תרים את היד. אני מדמיין אותך, אז כאילו, רק תרים יד לפני ותגיד, מה השם? נועם? מגניב, בן כמה? 18, אז ממש עכשיו סיימת לימודים? יפה, יפה, מאיפה אתה? מפה מפרדס חנה? לא, באתי מחבר מרחוב. מה זה רחוק? לב השרון. לב השרון, יפה. יפה, מלב השרון. אני לא מכיר את לב השרון, מה יש שם ליד? מה יש לעשות שם? כלום. אני אוהב את הכנות. ובאת לפה, לפרדס חנה, העיר הרועשת והגועשת. שיהיה לו זה המקסימום בילוי שיש בה ביום שישי. יפה, יפה. איזה כיף היה בלימודים, נכון? איך הלך? הכל טוב, אין פה מורים, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. יש מורה למה? אבל גם בבית ספר. מורה למחול. אתה למדת מחול במקרה? לא, רק בוודא, אולי הוא למד, אני לא שופט, אני בעד מחול, מחול זה מקום טוב. איפה, בבית ספר פה? איפה? אוקיי, בחריש. אז יש חריש, יש אנשים מחריש, יפה. יפה, מורה למחול עצמאית. מה זה אומר שאת רוקדת לבד כאילו עם עצמך כזה, בפנן כזה, או מה? איך זה אומר, מה זה אומר? כן? מה, תלמידים מגיעים, תלמידות כזה, יש בסטודיו אצלך בבית? איפה? בשדרות? אוקיי, אני דימדתי פשוט בשדות של חריש. אוקיי. מגניב, מגניב, מגניב. ואיך עכשיו מגיעים הרבה לרקוד בתקופה המטורפת הזאת? כן? כן? מעולה, מעולה, איזה כיף. חשוב מאוד בהחלט. אני, כמו שאתם רואים, לא רוקד הרבה. המקסימום ריקוד זה היה סיבוב פה, וזה היה מאמץ, אני מזיע כבר שעה. יפה, יפה. אז מורים, איזה עוד מקצועות מוזרים יש לנו פה? בואו נראה. איזה שקט, כולם פה. בסדר, רופאים אני יודע, מה עוד יש? מפעילת, את מפעילת, איך אנשים בשנייה מפילים אנשים. אתה אומר זה קאמבק על הקודם, זה יפה, מפעילת תיאטרון בובות. לא, זה בסדר, זה אחלה מקצוע. למה? זה לנצח. כן. לא, הכל טוב, הכל טוב. לא ידעתי, איפה מפעילה? כאילו מה, אצל אנשים וזה או שזה מקום מסודר? לא. אל תאמין לי, מנצחת על התזמורת. החבובות זה אנחנו. אוקיי. כנראה שאני הולך להחליף קופה. איפה אתם? סתם. לא? מה? למה מה? מה? מה אני מפספס? הכל טוב. הוספיס, כן. לא, בהחלט שלא. אז כן, זה מקצוע עם המון אופק. לרופאים, לא ללקוחות. יפה, יפה. מגניב.